אתה אומר, מושלם לי, סיימת. כי אין מה לתת, אין מה לקחת. אין מה להוסיף, אין את האופציה להוסיף, אין את האופציה להוריד. ואז כדי להתנהל בעולם, אתה צריך לתמצם את עצמך. זאת אומרת, אתה מלתנהל בעולם, מי אתה צריך להתנהל בעולם, מה יש לך אתה מלתנהל בעולם, מה זה קשור אליך בכלל? מה אכפת לך, אתה מה יהיה עם העולם אחר כך? אמרנו את כל האפשרות מקובלות עליך? אם כל האפשרות מקובלות עליך, בזה הסתיימו דיוננו לנצח. זהו, עד להודעה חדשה. לא יהיה לך, מה יהיה אחר כך? אתה מבין את הנקודה הזאת? וזה גם אחד מהסימנים לדעת, אם באמת, סיימת. כי אם אתה אומר, רגע, ומה אני אעשה אחר כך? אז לא הבנת את הפואנטה. מה אני אעשה אחר כך? זה עוד לא סיימת. אוקיי? עכשיו, שאלה מה... עכשיו, קודם כל... זה סוג של ניתוק של עצמך. סוג של ניתוק לעצמך, לרצמות שלך. לא, הפוך. אולי סוג של חיבור לעצמך, לרצמות שלך. לא, אבל אם יש לך... אולי כן. אולי כן? אבל אמרת, זה סוג של ניתוק מעצמך, אני חושב סוג של חיבור לעצמך, אתה מתחבר למה אני באמת רוצה, ואתה רואה את הכלום. לא, סבבה, אבל הרצונות המוגרים שלך. הם קוראים לזה רצון אין סוף. כן. בשפה של רבי נחמן, הוא אומר שיש רצונות, יש אין סוף רצונות, וכל האין סוף רצונות נובעים מרצון אין סוף. מה זה נקרא רצון אין סוף? רצון שאין לו סוף, שאין לו הגדרה. יש רצון ללא הגדרה, שמנו נובעים כל האין סוף רצונות האפשריים. אז הוא אומר, יש לרבי נחמן ביטוי שהוא אומר על ידי משהו מסוים, בן אדם יכול להגיע למצב שהוא לא ידע מה הוא רוצה. יש לו רק דימוי כזה, שאתה לא יודע מה אתה רוצה. עכשיו, למה אני אומר עכשיו שזה פילוסופי? כי עכשיו אני בעצם הולך לאיך מגיעים לזה. כאילו לכיוון של יותר עמוק במקום לתרגולת שתרגלנו קודם. חבר. לא, רגע, אני רוצה להסביר כאילו סוג של מסלול כזה. עכשיו תראה. עכשיו אני אומר, ריכוז, אני אומר לך, תקשיב טוב טוב, שבלי שאתה תהיה מרוכז למה אני מעביר את הדף, אתה לא יכול להגיע למה אני רוצה כלום. תראה, כשאתה מעביר את הדף, כשאתה לוקח דף, אתה עושה ככה, אתה חווה חוויה של חיסרון במציאות, אתה חווה צמצום. אתה עכשיו מסתכל על זה, אתה רוצה לכתוב, אתה אומר, הדף מלא, אתה חווה צמצום, אתה חווה חיסרון, ואז אתה עושה ככה, אתה חווה יתרון יחסי. אוקיי? כל פעולה שאתה עושה, אתה עכשיו אומר, אתה עושה ככה, אתה חווה חיסרון במציאות הקיימת, אז אתה עושה ככה, בשביל היתרון שיש במציאות אחרת. כאילו כל פעולה אתה חווה חיסרון ויתרון בשני. עכשיו, בלי להיות מודע ללמה אני עושה ככה, למה אני עושה ככה, למה הסתכלתי לשם, למה הקשבתי לזה, בלי להיות מודע לזה, אתה תמיד תחווה את החסרונות בלי להתכנס לשורש שלהם, כי אתה גם צריך להיות מודע וגם לראות את העומק של הכלום שלו. כי, אוקיי, למה הסתכלתי? כי רציתי לשמוע, ולמה רציתי? כי כלום. אז את הכל אתה סוגר בכלום. אני קודם עשיתי לכם תרגולת של כל פעם, למה אני עושה? כי אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי? אחר כך, למה אני עושה? כי אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. אוקיי? אם אתה מתרגל את זה מספיק פעמים, אז בסוף אתה מגיע ללמה אני עושה את זה? כלום. אני בכלל לא עושה את זה. אוקיי? אבל זה עומקים. אי אפשר להיכנס בחוויה. אני תמיד חווה חיסרון, לא רוצה לחוות חיסרון. אוקיי, לשם כך את כל החוויות צריך להפוך אותם לכלום. כי בכלום אין חיסרון. לכלום אמיתי, כי בכלום אמיתי אין חיסרון. בסדר? עכשיו, אמרנו שכדי לעשות ככה את הפעולה, ולא לחוות את זה כחיסרון, לשם כך אתה צריך להיות מודע למה אתה עושה. אם אתה לא מודע בכלל לחיסרון, אבל אתה מודע למשהו, אז תיכנס לתוכו. למה אני עושה את זה? כי אני רוצה לכתוב פה, ולמה אני רוצה לכתוב פה? כי כלום, זהו. ואז אין חיסרון, כי אם אתה אומר אני עושה את זה כי כלום, אז אין חיסרון. יש פה איזה סיפור שלם. אבל אתה עושה את זה ככלום. כן, אבל אם אתה באמת חווה שאני סתם עושה את זה, אם אתה באמת חווה אני סתם עושה את זה, אז אתה לא חווה את החיסרון. אם אתה מרגיש שאני סתם עושה את זה, כן, אם אתה מרגיש שאני סתם עושה את זה, אתה באמת לא חווה חיסרון. אבל עוד פעם, אין שום דרך בעולם לחוות את אני לא רוצה את התוריה, למה אני לא רוצה את זה? סתם. אם אתה באמת תחווה אני למה אני לא רוצה את זה סתם, אז לא אכפת לך שאתה עם התוריה, אוקיי? אבל בשביל להגיע למצב שלא אכפת לי מזה שאני מטוריה, למה אני לא רוצה את זה? אז אם אתה אומר כי חם לי, כי קר לי, כי לא יודע מה, אתה לא בכיוון הנכון.
למה אני לא רוצה את זה? למה זה רע לי? כי, לא, למה אני לא רוצה את זה? כי זה רע לי, למה זה רע לי? לא, למה אני לא רוצה את הטוריה? כי זה רע לי. למה זה רע לי? כי אני לא רוצה את הטוריה. למה אני לא רוצה את הטוריה? יש אחר כך עוד עומקים, כי אני חושב שיש בזה חיסרון. למה אני חושב שיש חיסרון? עוד סיפורים ועניינים, ואז אתה מגיע לכלום. וואלה, לא רוצה כלום. לא רוצה כלום, אז אני בא עם הטוריה. אז למה כבר אתה אומר כל סיפור מיני, אתה אומר כאילו מהתחלה, כי הסברתי את זה אלף אלפי פעמים, אני מסביר לך, אין משמעות שאני אחזור, כי אתה נסביר לך למה. כי אתה צריך להיות שם כדי לראות. אני יכול לספר לך סיפורים עוד פעם, אבל אתה לא שומע אותם, אתה לא תופס אותו. וכמו אני אדבר איתך עכשיו בסוג של ג'יבריש. אתה מבין? אני אדבר איתך עכשיו בטורקית. אתה צריך ללמוד טורקית. תהיה מחובר לחוויה, תצליח להתחבר לחוויה הפנימית יותר, לחוויה הפנימית יותר, לחוויה הפנימית יותר, עד שתגיע ל... עכשיו אני אספר לכם סיפור, זה הסוג הפילוסוף נראות, עד שתגיע ל... לא יודע כלום. תתרצו טוב טוב, לא רוצה כלום, זה נגזרת של לא יודע כלום. הוא קודם שאל אותי, האם הלא רוצה כלום פה זה מסתיים? אתה עדיין יודע שאתה קיים. תשובה, אמרתי לו, זה תלוי בעוצמה של הכלום. עכשיו, אני אומר לכם שלא רוצה כלום, זה תוצאה של משהו אחר. לא רוצה כלום, זה output, זה ביטוי של לא יודע כלום. לא רוצה כלום, זה מינימטר לפני אני יודע כלום. לא. אחרי אני לא יודע כלום. אחרי. אמרת לפני. טוב, אני לא יודע כלום מסתכל. לא. לא רוצה כלום. אתה רוצה, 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 עד שאתה רוצה משהו מסוים, ואז אתה לא יודע כלום, ואז כשאתה לא יודע כלום, אז אתה לא יודע כלום, אבל כשאתה חוזר, אתה אומר, רגע, אני בכלל לא יודע כלום, אז אם אני לא יודע כלום, אז אני לא יכול לרצות כלום, ואז אתה לא רוצה, ואז שואל לך, מה אתה רוצה? אז אתה אומר, רגע, מה אני יודע? כלום, אז מה אני רוצה? גם כן כלום. אני לא יכול לרצות משהו אם אני לא יודע כלום. באמת, זאת אומרת, אתה כן רוצה, אתה רוצה, כן, בדיוק, אתה רוצה ורוצה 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 ורוצה, דברים כאלה ואחרים, יש מסלול ספציפי עם מה אתה רוצה, ובסוף אתה לא יודע כלום, וכשאתה לא יודע כלום, אז אי אפשר להתקדם, זאת נקודת העצירה, כי אתה לא יודע כלום. ועכשיו, אוקיי, עכשיו פתאום אתה יודע משהו, אז כבר רגע, איך אני יודע את זה? אז אתה עוד פעם שואל את השאלה, ואתה עוד פעם מגיע לזה שאתה לא יודע כלום. כאילו אתה עוד פעם לא יודע כלום, לא אתה מגיע לזה שאתה לא יודע כלום, אתה פשוט עוד פעם לא יודע כלום, אז עוד פעם אין שאלה. ואז אתה עוד פעם מנסה למצוא תשובה, ועוד פעם אתה לא יודע, ואז אתה אומר, אוקיי, כאילו בקיצור, כל פעם שאתה מנסה להיכנס פנימה, אתה לא יודע כלום. לא שאתה מבין שאתה לא יודע כלום, אתה לא יודע כלום. אז אתה חוזר לעצמך. צריך ללמוד. אני יודע. אז מה? זה יפה, לא? לא, זה יפה ללכת לאיבוד. אני אסביר לך את זה עוד פעם, לא, אבל הליבוד הופך את זה למשהו יותר מעניין. הלכת ללבוד, איך אתה יודע מה יש שם? מה יש לך בסך הכל? תבדוק מה אתה זה, אתה לא יודע כלום, סגרנו את הנושא. עוד פעם, בוא ניקח עכשיו דוגמה בטוריה, בוא נמחיש את זה בטוריה. אוקיי, טוריה. הוא מקריש בטוריה, אני לא רוצה לטוריה, אני לא רוצה לטוריה, אוקיי. מה אתה רוצה? לא רוצה להקריש בטוריה. אתה בטוח שאתה מקריש בטוריה? אתה בטוח שאתה עכשיו עובד במדבר עם הטוריה? אה? אז איך אתה יכול לא לרצות את זה? זה הכל, בזה זה נגמר. בזה זה נגמר, זה הכל. אם אתה אומר לעצמך, שום דבר שאני לא בטוח בו, אני לא חושב אותו, סיימו את כל הבעיה, זה לא יכול לרצות כלום. זה הכל. עכשיו אתה, לא יודע מה, חותכים אותך. אתה בטוח שחותכים אותך? כן, אני מרגיש, אני מרגיש, מרגיש. אתה בטוח? אתה בטוח במאה אחוז, כן, אתה בטוח שאתה מרגיש, אתה בטוח, וואלה, לא יודע, כבר השתגעתי, כבר לא יודע אם אני פה בכלל, לא יודע אם אני חושב, לא יודע אפילו אם אני שואל את עצמי את השאלה הזאת. אוקיי, בזה זה נגמר. אם אני יודע משהו, אני חייב להצטע. אם אני יודע משהו, כן, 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 זה מטבע המנגנון, כי אם אתה יודע, אתה חווה חיסרון, אז אתה רוצה. אז למה אתה יודעת מה זה בגבוק, איך אני... כי אתה לא... עזוב אותי מזה, כי זה שאלות מופשדות מדי. אתה אומר, אין לי כאילו את הבסיס. אין לך את הבסיס, אתה בסוף צריך להגיע לזה, אתה בסוף, אל תדאג, אתה בסוף תעבור גם את השאלה מי אמר שיש פה בקבוק, אתה לא מדלג אליה. אתה בסוף תעבור, למה אני לא, אתה בסוף תגיע אליה, ואתה תשאל אותה, ואתה תתקל בה, יהיה לך סיפור איתה. אז
לא, כי הוא אמר לי כאילו חוויה, אז אני אומר לך, יש פה בקבוק, בואו מקצר, יש בקבוק, איך אני רואה שיש פה בקבוק, אני פה בחוויה. כן, אבל תגיד לי, תגיד לי, תגיד לנו, אז אתה שואל איך אני רואה שיש פה בקבוק, אתה באמת שואל אם יש פה בקבוק או לא, אתה רואה פה את הבקבוק, אתה לא באמת שואל אם יש פה בקבוק, כאילו, אתה יודע, אתה שואל אם יש פה בקבוק, בואו שנייה תגיד לו, תביא לי את הבקבוק, רגע, אין את הבקבוק, אבל אתה שואל אם יש פה בקבוק. אתה מבין את הכוונה? אתה לא באמת שואל את זה, זה נקרא שאלה פילוסופית. אין לי ספק, אתה אומר זה כאילו... לא, יש לך ספק, 0.00. אתה אומר, אני הולך לזה כאילו, למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את הרצון? זה ידחוף אותך, תראה, מה קרה איתו בהפסקה שדיברנו? אופטימי, פסימי, בהתחלה אני אמרתי לו, תבדוק למה אתה רוצה. רגע, מה עכשיו, איפה אני אביא לו למה אני רוצה? איך אני יודע למה אני רוצה? איך לעזור למה אני רוצה? או, לכן, נחץ. טוב, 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 אתה לא צריך למה אתה רוצה, רק תכיר בכך שאתה רוצה. אוקיי, נכיר בכך שאני רוצה. לאיפה זה יוביל אותו? אם עכשיו כל דבר ודבר שקורה לו, כל טוב וכל רע שקורה לו, הוא יגיד, וואלה, למה זה טוב לי, למה זה רע לי, כי זה מה שאני רוצה, כי זה מה שאני לא רוצה. פעם הבאה שהרביצו לו, והוא יגיד, רגע, אני לא רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, אני לא רוצה, איזה שאלה תקפוץ לך? במקום למה הוא מרביץ לי, מה יקפוץ לך? למה אני לא רוצה את זה? עכשיו אני אמרתי לו, תשאל למה אני לא רוצה את זה, הוא אומר, איך אני יכול לדעת למה אני לא רוצה את זה? זאת אומרת, זה מסובך למידה. אמרתי לו, עזוב, לא צריך, אל תשאל למה אני רוצה את זה. תכיר בכך שטוב ורע בגלל שאתה רוצה את זה. עכשיו, במקום לשאול פעם באה, למה היא, למה הוא, למה הם, למה זה, למה שם? עכשיו הוא ישאל לי, למה אני רוצה או למה אני לא רוצה? למה אני רוצה ולמה אני לא רוצה, ואז... בדיוק, אז רגע, בכל מקרה מגיע לשאלה הזאת. בכל מקרה הוא לא דילג את השאלה, אז הגיע לשאלה רק מכיוון אחר. זה הבנת? כשעכשיו אתה גם מבין למה לשאול אותה, כי עד שאתה תבין למה אתה רוצה, או עד שלא תרצה, או עד שתמצא פרצה גם ברצון שלך, כי למה אני רוצה את זה? בעצם לשאול, האם אני חייב לרצות את זה? כי אם אני לא חייב לרצות את זה, אז גם פתרנו את הבעיה. אם אתה אומר, לא, אני לא חייב לרצות את זה, למה פתרנו את הבעיה? בכל מקרה, אני רוצה לחדד משהו אחר. לחדד משהו אחר, לחדד לגבי הנושא של הסוף. הסוף. אוקיי, איך אני ידעתי שהגעתי לסוף? איך אתה תדע שהגעת לסוף? שאלה באמת, איך אני יודע שהגעתי לסוף? אז קודם כל מה שאמרתי בחיבור שלו, החיבור של איך תדע שהגעת לסוף, למה שדיברנו קודם, החיבור שלו אומר שמה אתה רוצה? כלום. מה אתה רוצה? כלום, זה נגזרת של מה אתה יודע? כלום. אם התשובה לשאלה מה אני יודע תהיה משהו, אז אתה לא יכול להביא תשובה לשאלה מה אני רוצה כלום. כי אתה לא יכול לדעת משהו ואני רוצה כלום, אין אפשרות. אם אתה יודע משהו, אז אתה רוצה למלא אותו. אוטומטית אתה יודע חיסרון, אז אתה רוצה לפתור אותו. רק מי שיכול לתת תשובה לשאלה מה אני יודע כלום, רק הוא יכול לתת תשובה מה אני רוצה כלום. אוקיי, זה נגזרת אחד של השני. עכשיו, למה אני מחבר את זה? אני מחבר את זה לעניין אחר. קשור. עכשיו, איך אתה יודע שהגעת לסוף הדרך במרכאות? זה פשוט מאוד, כל זמן שאתה יכול להתקדם לא הגעת לסוף הדרך. עכשיו, מה המדרה שהגעת לסוף הדרך? אני אישית... לא, לא, בסדר, בסדר, שהוא כותב, רק מחכה שהוא יסיים לכתוב. אני אסביר לך מה הכוונה של הגעת לסוף הדרך, איך אתה יודע שהגעת לסוף הדרך. אין, עכשיו, אתה יודע, רק זה מה, תקשיב. כל זמן שאתה יכול לנסות להבין יותר טוב, לנסות להבין יותר טוב את מה שאתה מבין, כל זמן שאתה יכול להבין שוב פעם את מה שאתה מבין, כל פעם שאתה יכול להבין יותר את מה שאתה מבין, כל זמן שאתה יכול אולי להבין יותר טוב את מה שאתה מבין, עוד לא יגע לסוף הדרך. עכשיו, אם תשים לב בעומקים, למה אני לא רוצה את זה? כי. אוקיי, כי אני חושב שזה רע. למה אני חושב שזה רע? כי. למה זה כי? למה זה כי? מה זה אומר? מה זה אומר? בסוף זה במקום למה זה כבר מה? מה זה אומר? מה זה אומר? מה זה אומר? עכשיו, כשאתה חוקר לעומק, אתה כל פעם, מה זה אומר? מה המשמעות של זה? מה המשמעות של זה? עכשיו, יש בסוף נקודה ספציפית, שכשאתה שואל מה המשמעות של זה, כששאלת מה המשמעות של זה, כששאלת מה זה, או האם זה, יש שאלה ספציפית, שאלה משהו ספציפית, שאתה שואל מה אני יודע, או מה אני בטוח בו, אוקיי? או האם אני בטוח בזה? אתה מגיע התודעה שלך, מפסיקה לחשוב, המוח מפסיק לעבוד. התודעה מפסיקה לחשוב, המוח מפסיק לחשוב, משהו מפסיק לחשוב. עכשיו, טכנית, אתה לא יכול יותר לחשוב, גם אם אתה ממש תרצה, כי אתה לא יכול, כי אתה לא חושב, אתה לא קיים יותר. כאילו, אין שום אפשרות לחשוב מחשבה, בלי שאתה יודע שאתה קיים.
לכן אני אלפי פעמים אמרתי שאם אתה עדיין צופה, אתה עדיין לא יודע שאתה קיים. Mm-hmm. כי אם אתה לא יודע שאתה קיים, אתה לא יכול לצפות. תגיד, אני רואה כיסא, זה בעצם אני רואה כיסא. יש פה כיסא, זה אני רואה כיסא. אי אפשר לדעת, יש כיסא בלי אני רואה אותו. אי אפשר להיות הצופה בלי להיות קיים תוך כדי. ואם אתה קיים, יש כיסאון, אז אם אתה צופה בעצמך, אתה עדיין צופה בעצמך, אתה עדיין קיים כדי שצופה. אבל בכל מקרה, זאת אומרת שכדי לצפות במשהו, אתה צריך לדעת שאתה קיים. אבל מה שזה בעצם אומר, שאם אתה לא יודע שאתה קיים, אז אתה לא יכול לחשוב על שום דבר. כי כל המחשבות מתחילות בבסיס האני. אוקיי? ויש אני, מה אני? אתה מסתכל פנימה, פנימה, פנימה. עכשיו אתה מגיע לאיזו נקודה שבה כשאתה מסתכל, המנגנון שלך מפסיק לדעת שהוא קיים. כל שכן, שהוא מפסיק לדעת כל דבר אחר. כי אם אתה לא יודע שאתה קיים, כאילו נמחק, אין כלום. זאת אומרת, הגעת, כאילו זה כמו לפני המפץ הגדול, או כמו לפני שנוצר אותו, משהו כזה, אוקיי? לא לפני שנוצר אותו, לפני שאלוהים חשב ליצור אותך, לפני שהוא חשב שהוא חושב. משהו, כאילו, אין כלום. עכשיו, זה סוף הדרך. זאת אומרת, סוף הדרך מתבטא בכך שאתה חוקר לעומק, ואתה מגיע למצב מסוים שאתה טכנית לא יכול לחקור אותו יותר. מה זאת אומרת לא יכול לחקור יותר? לא במובן של אני לא יודע מה אני יכול להבין יותר, לא ברור לי פה משהו, תראה, נראה לי שהבנתי את הכל, אני בטוח שכבר... זה, לא, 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 זה לא, זה לא, זה לא נקרא לא יכול לחקור אותו, זה נקרא יכול ולא יודע איך. לא יכול לחקור אותו זה משהו אחר, שהמחשבה מפסיקה לחשוב. המחשבה מפסיקה לחשוב. עכשיו, לא במובן של ואז הפסקתי לחשוב. לא, לא, יש אז הפסקתי לחשוב, הכוונה לא יודעת על מה חשבתי. יש אז הפסקת לחשוב שאתה מגיע למצב שזה בעצם להטיל ספק במנגנון שגורם לך לדעת שאתה פה. יש משהו שגורם לך לדעת שאתה פה, שזה להבדיל בין מה שיש למה שאין. אם אתה פעם אחת באמת תשאל האם יש הבדל בין יש לאין, אם פעם אחת תשאל את זה אתה לא תדע כלום ואז סיימת. כי משם אתה לא יכול להמשיך, כי אם אתה לא יודע אם יש הבדל בין יש לאין, אתה יותר לא יכול לשאול שאלות. אם אתה לא יודע אם יש הבדל בין יש לאין, איך תשאל שאלה? מה עוד אפשר, איך אפשר לדעת? מה זה לדעת? אם אין הבדל בין יש לאין, מה אפשר לדעת? אי אפשר לדעת, כי אין אפשרות לתפוס ידיעות. אוקיי? והאוטפוט של זה, הוא לא רוצה כלום. עכשיו, אם אני שואל אותו מישהו, מה אתה רוצה? נגיד לזה, מה אתה רוצה? עוד פעם, ביום יום מה אני רוצה? לאכול, לשתות. נגיד באיזו סיטואציה, מה אתה רוצה? או במילים אחרות, מה אתה יודע? מה ידוע לך? כי לפי מה אני רוצה? לפי השיפוטיות שלי. מה אתה יודע? אתה באמת יודע? וואלה, לא יודע כלום. לא יודע כלום, לא רוצה כלום. עכשיו, זה עדיין דברים בתוך השכל, אוקיי? אבל הם השתקפות שלהם, שלהם מחוץ לשכל. זאת אומרת, אם פעם אחת אתה לא תדע כלום, אז אחר כך אתה תמיד תזכור שאתה לא יודע כלום, אז אתה לא באמת תרצה, אתה לא באמת תחווה חיסרון, אתה לא באמת תבין, אתה לא באמת תבדיל בין פעולה לפעולה. אתה לא מבדיל, אבל אתה לא מבדיל, אתה לא מבדיל, אתה לא מבדיל. למה אתה מקודם? עכשיו. אתה יכול להגיד אתה מבדיל צורה, לא מבדיל מהות? לא. עוד פעם, כי... אתה צריך להתמלא ב-100%, אתה גם לא מבדיל אם אתה מבדיל או לא מבדיל. אתה מבדיל, אבל אתה לא מבדיל בין להבדיל או לא להבדיל. עכשיו, עוד פעם, מה שאני בעצם מנסה לומר, שהשאלה מה אתה רוצה, היא מבחינתי ממשיכה, עד שאתה מגיע לחוויה של כלום. מה אתה רוצה זה במילים אחרות מה חסר לך. מה אתה רוצה, פירושו מה חסר לך, או במילים אחרות מה אתה חושב שיכול להיות יותר טוב. אותו דבר. אוקיי? ומבחינתי השאלה הראשונה נשאלת זה מה אתה רוצה? כי זה בעצם הפוקוס, רגע, מה אני רוצה? אתה הולך לאיבוד בדרך, רגע, מה אני רוצה? לאיפה אני רוצה להגיע? כאילו, מה אני רוצה? ומזה אתה גוזר, ואם לא הגעת למה אני רוצה, וואלה, לא יודע שאני רוצה בכלל. אני רוצה? האם אני רוצה בכלל? אני אפילו לא יודע שאני רוצה. אפילו לא יודע שאני פה, אני לא יודע כלום בכלל. איך אני מצלת אותי מה אני רוצה? אני לא יודע שום דבר. כי אם אתה לא מגיע לאגף הזה, אז אתה לא סיימת את מה אני רוצה. מה אתה מבין? אני מבין, תוך כדי זה שאני שואל, שאני שואל אותך, קופצות
קופצים לי כאילו כל מיני מחשבות שאני קולט כאילו שעדיין, התחושה שלי הייתה שעדיין יש לי רצונות מוגדרים שכאילו קופצים לי. אולי לא מספיק בררתי אותם. ואז כאילו, אם אני עדיין בראש שלי חושב, נראה לי ככה, על דברים יותר קופץ לי המוגדר מאשר הלא מוגדר, אז כנראה שלא מספיק בררתי את הרצונות. לא בררת אותם לעומקה. כן, לעומקה משהו. וגם עוד משהו שהבנתי, זה שזה דרך הבירור עצמם, כאילו אתה הופך להיות יותר מוכן לקראת זה. כאילו יש את הפחד, הבנתי שיש לי פחד להגיע למקום הזה, אבל הבנתי שכאילו הפחד בגלל מה שאני הבנתי בזה, שבגלל שאני לא מוכן לזה עדיין, כאילו זה לא הפחד להגיע למשהו מסוים הזה, בגלל שלא בררתי את הרצונות המוגדרים שלי שהם בעצם יצרו לי את הפחד הזה. תכף אני אקרא את זה פה בספר. אתה רוצה להגיד משהו בנושא? אוקיי, עכשיו תקראו, עכשיו אני אקרא טקסט מליקוטי מוהר"ן מחלק א' מתורת ד', אוקיי? תראה, אחד הבונוסים, אפשר להגיד שזה לא בונוס, אבל אפשר להגיד שזה בונוס שיצא למי שיבין את כל הסיפור, שהוא בסוף גם מבין את הספר ליקוטי מוהר"ן. שמה? אתה בסוף גם תבין את הספר ליקוטי מוהר"ן, עכשיו תבין מה, מה כתוב, עכשיו פתאום, הנה, עכשיו הבנתי למה זה כתוב. פתאום, עכשיו הבנתי מה כתוב, מה התכוון, מה פה מה שם. אני עשיתי פה הרבה את ליקוטי מוהר"ן, יש שם הרבה, קודם כל זה מצפצף עם שפה, כדי להבין. לא, זה לא כל כך נכון, כי השפה פה היא די בעברית. רק המילים, הביטויים, החיבור של המילים בעברית לא ברור. כן, לפעמים אני לא מבין מה. מי שיבין את מה שאני מסביר, הבון שהוא יקבל שהוא בסוף מבין מה אמרו בחדשות. הוא בסוף מבין למה מבוצעים פוליטיקה. הוא בסוף מבין למה אלה אמרו להחזיר את ירושלים, אלה אמרו לא להחזיר. מה הסיבה? מה יש להם על ירושלים הזאת? מה עובד מה קורה? עכשיו נקרא, בוא נקרא, כותבו על חלק א', תורה ד'. אני אעשה את זה בדיוגים את התורה הזאת. אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים לבית עבדים. עכשיו תראו איך מתחיל תורה א', אתה יודע לנו? כשאדם יודע... תורה ד'. לא, אות א', חלק א', תורה ד', אות א'. תבזו טוב טוב בניסוח. כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה עם העולם הבא. כשבן אדם יודע שכל מה שקורה לו זה לטובתו, כדי לעשות לו טוב, שזה עושה לו טוב. זאת הבחינה, זה מן עולם הבא. שאתה בעולם הבא, כי הכל עושה לזה, הכל כרצונך. אז רבי נחמן אומר, כמו שכתוב באדוני על אל דבר, באלוהים על אל דבר. מה זאת אומרת? גם שיש רחמים, גם שיש דין, אני תמיד מלא את אלוהים. רבי נחמן אומר, ביום הוא יהיה אדוני אחד, ותרצו, בעידנה, בעולם הזה, מברכים על הטובה, טובה מטיב. ועל הרע, דען האמת. אם קורא לך דבר טוב, אתה אומר הטובה מטיב. אם קורא דבר רע, אתה אומר ברוך דען האמת. ולעתיד לבוא, כולו הטובה מטיב. על כל דבר אתה אומר, זה טוב, שיהיה השם אלוהים אחד, ושם השם אחד, ושם אלוהים אחד, אחדות אחד. כאילו, מובן של הכל טוב. מה אתה התחלת להגיד? שהוא אומר אלוהים, אלוהים, אלוהים. מה איפה אלוהים? מה הכוונה אלוהים? באלוהים על הדבר? לא, זה בסך הכל פסוק מהתנך. אלוהים על הדבר, הכוונה אני יהיה ממוצא ממה שהמציאות, ממה שאלוהים עושה, ממה שהמציאות עושה. כאילו אלוהים זה המציאות. כן, מה זה אלוהים? מה שמפעיל את המציאות, זה אותו דבר. עכשיו, עוד ב', וזאת הבחינה, רבי נחמן אומר, אוקיי, ואיך אפשר להגיע למצב שכל מה שקורה לי, אני אומר, הטוב האמיתי. וזאת הבחינה, אי אפשר להשיג אלא כשמעלה בחינת מלכות דקדושה מהגלות מבין העקום. יש מלכות מסוימת שהיא נמצאת, מלכות קדושה, שהיא נמצאת בגלות, בתוך העובדי אלילים, אתה צריך להעלות אותה משם. עכשיו, מה זה אומר? מה הפירוש מלכות? מלכות הכוונה כוח. ורבי נחמן אומר, הכוח האמיתי נמצא כרגע בגלות. אתה צריך לגלות את הכוח האמיתי. אוקיי? מה זאת אומרת לגלות את הכוח האמיתי? אם אתה אומר, יש כוח למקל להרביץ, לעשות לי רע, ויש כוח לכסף לעשות לי טוב, ויש כוח ליתוש לעשות לי רע, ויש כוח לאוכל לעשות לי טוב, בעצם הכוח האמיתי, בגלות. אתה לא רואה אותו, הוא בגלות. אבל אם אתה אומר, לא, הכוח לא שם, איפה הכוח? עכשיו, מי הכוח האמיתי?
הרצון שלי, בוא נגיד הרצון שלי. עכשיו, זה לא כוח אמיתי, הכוח האמיתי זה כלום בכלל. כן, אבל זה... אבל בוא נגיד הרצון שלי, אתה, אוקיי, תעלה, מה הכוח האמיתי? הרצון שלי, זה לא לצורות יש כוח, לרצון שלי. כי הכוח האמיתי בתוך הרצון שלך, זה קום לה עכשיו, לאיפה הכוח של הרצון שלך נמצא כרגע? בגלות. אבל בגלות, כי אתה לא מודע לקיומו, כאילו לא איננו. ולא, אתה לא רואה אותו. אתה צריך להעלות אותו. הבנת את האנלוגיה? יפה. עכשיו עוד ג' ואי אפשר להשיב המלוכה לקדוש ברוך הוא. רבי נחמן אומר, ואיך אתה יכול לחבר, לגלות את הכוח הפנימי שהוא זה ששולט בביזנס ולא הצורות החיצוניות, אלא על ידי וידוי דברים לפני תלמיד חכם. אתה צריך ללכת לתלמיד חכם ולהתוודות לפניו. אצל רבי נחמן, הביזנס היה הקאט שלהם נקרא קאט הוידוי ניקים. למה? כי אצלו היה לו קטע שהוא היה הולך לרבנים הכי גדולים ואומר להם, תתוודה לחטאים שלך. הוא היה אומר להם, תתוודה לחטאים שלך? היה קטע, תקשיב. קודם כל, רבי נחמן, בשונה משאר הרבנים, שהוא בתקופתו, התלמידים שלו היו בעיקר רבנים. קודם כל כעיקרון. כל האדמו"רים, רוב החסידים שלהם היו אספסוף. אבל החסידים של רבי נחמן היו בעיקר הרבנים. בעיקר רבנים, כאילו רוב החסידים... זה שהבינו אותו, כאילו. כן, אתה יודע, כאילו זה פה, הוא לא מספר לך פה סיפור מעשיות, ומשלים, והמגיד בדובנה, מספר לך משל ונמשל, וסיפור לו בית כנסת, לא, לא, לא. הוא רגע אוניברסיטה. אומר, אתה רק מי שסיים תואר, רק מי שקיבל דוקטורט, יכול לבוא ללמוד אצלי, משהו בהסבר אצל עכשיו. עכשיו, רבי נחמן, היה לו תמיד ביזנס שהוא היה אומר להם, תתוודע על העבירות שלך. עכשיו, הוא בא למישהו, בוא, תקשיב. כאילו, היו בהתאחדות, אומרים, תקשיב, תגיד את מה שאתה יודע, אני יודע, באלוהים יודע. כאילו, אל תנסה להעמיד פנים. כאילו, אני יודע בדיוק את כל ה... כן, אתה כאילו רב קהילה, וזה טוב טוב, זה בשביל ה... זה משל התלמידים שלך, זה משל התלמידים שלך. עכשיו, תפסיק להעמיד, תפסיק להעמיד, לא, אומר לו, לא, תספר לי את מה שאני כבר יודע. לא תספר לי, אני כבר יודע. אתה קצת סבבה, עכשיו למה לספר? רבי נחמן אומר, סוג של וידוי דברים, יש פה משהו שרבי נחמן אומר, שאתה כאילו מוציא החוצה את עכשיו, במה שהסברנו קודם, בסוג של תגלה את החיסרון, תפסיק להעמיד פנים, תפסיק לעשות את דאווין של אני ואני ואני. אני תכנס, אתה חסר לי את זה. הרי אני יודע שחסר לך, גם אתה יודע שחסר לך, וגם אלוהים יודע שחסר לך, אז תפסיק להעמיד פנים שאתה מושלם. זה כאילו, זה אחת מהמשמעויות של הוידוי דברים. אוקיי? אז רבי נחמן אומר, אי אפשר להשיב המלוכה לקדוש ברוך הוא. אתה לעולם לא יכול להגיע למצב שאתה תחבר את כל הכוחות לכוח הראשון, אלא על ידי וידוי דברים לפני גם לחכם, על ידי זה הוא מתקן ומעלה את המלכות לשורשה, וכו' וכו'. ואז הוא יכול לדעת שכל מאורעותיו לטובתו, ויברך על כל הדברים הטוב האמיתי. עכשיו, רבי נחמן אומר, וכשידע את כל זה, ואם אתה תדע את כל זה, שהכל טוב וזה וזה, זה נקרא ידיעה שלמה. כי עיקר הדעת זה אחדות של חסד וגבורה, שלא תחלק בין חסד לדין, ותברך על כולם הטוב המתים, שלעתיד יהיה אחדות גמור, שיהיה כולם טוב המתים. עכשיו, רבי נחמן אומר הלאה, רבי נחמן אומר עוד דבר, ועוונותיו של אדם, עכשיו תראו איך כל מה שדיברנו מתחבר פנימה, ועוונותיו של אדם הם על עצמותיו. רבי נחמן אומר, העוונות שלך, איפה המשמרים? איפה נרשמים כל עבירה שעשית? עבירה במובן מחשבות לא אמיתיות שחשבת. רבי נחמן אומר, אתה יודע איפה זה נרשם? על העצמות שלך. בעצמות עצם, שם התיעוד. זה גם מצד שנרשם להגיד שיהיה מהעצמות שלך, מהעצמיות שלך. כן, כן. כמו שכתוב, ותהי עוונותם חקוקה על עצמותם. כאילו, עוונות שלך נחקות על העצמות. רבי נחמן אומר, וכל עבירה יש לה צירוף. כאילו, כל איזה מחשבה לא נכונה שאתה חושב, יש לה שם איזה מחור, איזה פסור, צירוף אותיות. וכשעבר איזה עבירה, אז נחקק צירוף רע על עצמותיו, ואז אתה נותן כוח למלכות, וכו' וכו', ואז שאתה מתוודא, ועל ידי וידוי דברים, יוצא מעצמותיו האותיות החקוקים, ונעשה עם הדיבור, ואז אתה מחריב את הבניין בצירוף הרע, ובונה מלכות בקדושה. זאת אומרת, שאתה לוקח רצון חיצוני, למה אני לא רוצה את התוריה, למה אני רוצה X, אוקיי, אתה לוקח רצון חיצוני, ואתה מתוודא, למה אני רוצה את זה? מה עובר עליי? מה אני מרגיש כלפי זה? מה קורה איתי? מאיפה זה בא? אתה מתוודא לגבי הדבר, אז אתה בעצם בונה את המלכות הקדושה, אתה בעצם מתחיל לחשוף את הכוח שמניע את מה שעובר עליך. כי אם אתה אומר, אני רוצה אותה וזהו, המלכות בגלות.
אם אתה אומר, אני שונא אותו וזהו, המלכות בגלות, אבל אם הוא אומר, למה אני שונא אותו? תפרד, תבדל, תוציא, שפוך, שפוך, תפסיק לסדר עניינים, דבר, תסבר בדיוק מה קרה, אז אתה כאילו גורם לעצמך להציף החוצה את המלכות, את הכוח, אתה בעצם מתחיל לחוות אותו, אוקיי? עכשיו, אני רק אספר לכם שווידוי דברים לפני תלמיד חכם, יש לזה עוד שכל, כי וידוי, כי התלמיד חכם האמיתי זה שכל שלך. לא שלך, השכל האמיתי שלך. וכשאתה מתוודא בפני תלמיד חכם, הפירוש הוא שאתה בעצם למוח שלך, אתה כאילו מתוודא בפני עצמך, אתה מתוודא בפני החוכמה של עצמך. מלכות הכוונה כוח. הכוונה, האם הכוח האמיתי גלוי או נסתר? אם הוא נסתר, אם הכוח האמיתי של הרגשות, תחושות, רצונות שלך נסתר לך, אז המלכות שלך בגלות. לא, אבל יש עוד איזה משהו שזה... גלות כאילו רחוק ממך. נכון, זה משהו. רחוק ממך, כאילו... הוא בגלות ממך. לא, למה אתה סובל? בגלל שהאורו והאורו והאורו והאורו, כאילו זה לא קשור אליך, אתה לא מרכז העולם, כאילו זה בכלל דברים... אז גם אתה בגלות, המלכות שלך בגלות. למרות שזה לא, המלכות שלך בגלות. אם אנחנו נעמיק יותר, מתי כל מאורעותיו יהיו לטובתו? כשהוא יבין שכל מאורעותיו זה כרצונו. עכשיו, מי בגלות? אתה. כי אם אתה אלוהים, וקורא לך משהו רע, ואתה אומר, אך כאב לי, אז מי בגלות? אתה. כי אתה שכחת שאתה אלוהים, אתה שכחת שזה כרצונך בכלל. ואז רבי נחמן מסביר פה שכל תלמיד חכם זה בחינת משה, וכו' וכו'. עכשיו הוא אומר, וזה החזרת המלכות לשורשה, שורש המלכות זה אש, ומה שבא באש צריך להעביר אותו באש, ויש, תראו מה רבי נחמן אומר, וזה לשון עבירה. מה זה עבירה? שהצירוף של העבירה עובר בתוך עצמותיו מעבר לעבר, ומצווה לשון התחברות. כשאתה עושה חבילות של מצוות, נתחברו שברי עצמותיו. כאילו פתאום הדברים מתחילים להתחבר לך, פתאום הדברים מתחילים להתפרק לך. כאילו פתאום אתה מתחיל להגיש את התלוש, את המחובר. אז רבי נחמן אומר פה עוד דבר, שאתה צריך להתוודות לפני תלמיד חכם, אבל איזה תלמיד חכם? כי רבי נחמן דיבר בפשט, שהוא דיבר זה, הוא כאילו התכוון להגיד להם, תבואו תתוודו לפניי. אז הוא אומר, איזה תלמיד חכם? והתלמיד חכם הוא בחינת משה, שמשים את עצמו כשיריים, במשהו שנקרא, והחוכמה מאין תימצא. זאת אומרת, אתה צריך ללכת להתוודות בפני תלמיד חכם שהוא כלום. כי אם אתה מוצא תלמיד חכם שחושב שהוא משהו, הוא לא יכול לפתוח את הבעיות. אבל אם אתה מוצא תלמיד חכם שהוא כלום, אז בגלל שהוא כלום, הוא יכול לרפא אותך עם הכלום. משהו כזה. הוא מתעצר שגם התלמיד חכם יהיה באמת... עכשיו, רבי נחמן אומר פה עוד דבר, ובשביל זה, כשהתפלל משה, עכשיו רבי נחמן מביא פה עוד שכל, הוא אומר, מן הנמנע, דיינו זה לא אפשרי, שלא יבוא לאדם איזה גאווה, כששומע שמספרים שבחו. רבי נחמן אומר, אם מישהו עכשיו יספר כמה אתה יפה, מוכשר, חכם, מוצלח, רבי נחמן אומר, זה לא אפשרי שהבן אדם לא ירגיש גדלות, לא ירגיש גאווה. כל שכן, כשמלך גדול משבח ומפאר את האדם. רבי נחמן אומר, אם המלך בכבודו בעצמו אומר, תקשיב, כמה אתה מוצלח, אין אפשרות שלא תרגיש איזה גאווה, וואלה, כמה אני מוצלח. אז בוודאי מן הנמנע של לבוא לזה גדלות, אבל רבי נחמן אומר, אבל צריך לזה ביטול כל הרגשיותיו וחומריותו. אתה צריך להגיע למצב שאתה מבטל את כל הרגשות שלך, עד כדי כך, אתה יכול להגיע למצב שאתה שומע את שבחך ולא בא לך שום גדלות. זאת אומרת שגם אם אלוהים בכבודו ובעצמו משבח אותך, אתה לא מרגיש מזה גאווה. זה בעצם תיקון הרצון. עכשיו, מה המשמעות של זה? כי אלוהים משבח אותך. מתי הוא משבח אותך עכשיו? אלוהים אומר לך, אתה משהו. מה זה אלוהים משבח אותך? רבי נחמן אומר, אלוהים כתב בספר למשה את שבחו. אבל אלוהים... כתב בספר, הרי זה הספר, הכלום שהוא אלוהים, כתב בספר שזה המציאות, את שבחך. במה אלוהים משבח אותך? אומר לך, תקשיב, אתה מוצלח, יש לך כסף, אתה חזק, אתה זה, אתה זה, אתה זה. ואז אתה מתחיל להאמין למה שהמציאות אומרת לך עליך. צריך להגיע לביטול כל הרגשיותיו, שגם אם אלוהים יכולה בעצמו להגיד לך, תקשיב, אתה לא כלום, אתה משהו. לא, אני לא יודע את זה, אני כלום. במובן הזה. יש פה המון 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 אנלוגיות, ואז רבי נחמן אומר כזה דבר. יש פה כל המידות רעות נמשכות מארבע תולדות, כאילו כל דבר יש לו שורשים, בסוף זה מתנקז לארבע. איזה ארבע?
רבי נחמן אומר ככה, יש לך עצבות, זה נחשב דומם, תאוות רעות זה צומח, דברים בטלים זה חי, וגאווה זה מדבר. כל הקבוצות. זה משהו, הוא פרקו את זה לארבע. הוא דיבר על עצבות, תאוות רעות, דברים בטלים וגאווה. רבי נחמן אמר, רבי נחמן אמר, אתה... אה? הייתי למה חבר אותם, דווקא... הוא הביא את זה במקום אחר, כתוב ב... כי הוא רצה להביא פה דווקא ארבע. לא, אבל יש איזה כאילו... כי העולם מתחבר לארבע דברים. אצלם היה ארבע. אז הוא אמר ארבע. היה כתוב חמש, אמר חמש. לא, אבל בקבוצות, כשאני שם לדוגמה, כשאני חוקר דוגמה, אז זה כן התפרק. לא, אפשר לחלק את זה לארבע, אפשר לחלק את זה לשלושים, אפשר לחלק את זה כמה שרוצים. את אותו חלוקה, אתה... אבל אחרי צריך לדורם, כאילו, זה... נכון. ומי שרוצה ללכת בדרך הקודש, צריך לשבר את כל המידות הרעות. לא, ריכוז. ויש שלוש בחינות בהתקרבות לצדיקים. רבי נחמן אומר, יש שלוש דרגות בהתקרבות לצדיק, שעל ידי שלוש בחינות אלו מתקן הכל. שאם אתה עושה את השלוש בחינות אלו, אתה מתקן את הכל. ואלו הם השלוש בחינות. הבחינה הראשונה, כשרואה את הצדיק. קודם כל, אתה צריך לראות את הצדיק. ואם אתה רואה את הצדיק, אז אני מבטא לך את הדומם ואת הצומח. היינו עצבות ותאוות רעות. עכשיו, מה זה רואה את הצדיק? דווקא שאתה רואה את הצדיק, זה מטל את הכל. לא. תכף תקשיב מה השני והשלישי. האמת היא שאם הוא רואה את הצדיק בשלמות, ביטל את הכל בשלמות. בסדר, רואה את הצדיק. מה זה נקרא רואה את הצדיק? אז יש פה הרבה משמעות. קודם כל, בפשט, בזמנו רבי נחמן התכוון, רואה את הצדיק, הכוונה תגיע למפגשים גם אם לא הבנת כלום. זה היה הפשט, זה מה שהוא התכוון להגיד להם אז. תקשיב, תבוא, תראה אותו, עכשיו תסתכל עליו. רבי נחמן אמר, כשאני אומר דבר תורה, אפילו אם אתה יושב ליד הקיר ולא שמעת כלום, זה יותר טוב מאשר למשל לצריכה בבית. כאילו, תבוא כמה שיותר קרוב, לא, יש בזה עניין, אוקיי? כי זה הרי בסופו של דבר, זה סוג של ייצוג, מה הוא מייצג עבורי. אם אתה יושב ליד הקיר, אפילו אם אני רואה אותו, זה במובן של מה זה מייצג עבורך. עכשיו, מה זה רואה את הצדיק? רואה את הצדיק בפשט של היותר מעשי, רואה את הצדיק, תראה, אני יכול להגיד לך, רואה את הצדיק, הכוונה רואה את אלוהים. הכוונה רואה את הכלום, רואה את הצדיק שאתה. רואה את הצדיק בפשט הכוונה, כמה שאתה יותר מקשיב לוידאויים ולהרצאות, זה נקרא רואה את הצדיק. למה? כי עבורך, מה הכוונה רואה? בתורה אחרת, רבי נחמן מדבר על רואה ביחס לשומע. רבי נחמן אומר, אם אתה רואה את הצדיק, גם אם אתה לא שומע ולא מבין אותו, זה עדיין נותן לך תועלת. במובן של אפילו זה שאתה רואה אותו, זה טוב. זאת אומרת, גם אם לא שמעת, גם לא הבנת, ראית אותו, כבר קיבלת תועלת. אוקיי, במובן של תראה את זה. לא אכפת לך מה תבין, תראה את זה. אוקיי? כי עבורך זה מייצג צדיק. אתה חושב שזה צדיק, לך תראה אותו. אתה מבין את הכוונה? עכשיו, רבי נחמן אומר, אבל משהו מעניין, אומר, תראה את הצדיק כמו שאתה רואה את אמא שלך. מה הכוונה? רבי נחמן אומר, התינוק, כשהוא עוסק בדברי שטות, אף על פי שיש לו תאווה, כשהוא רואה את אמא שלו, הוא משליך את כל התאוות ורץ לאמא שלו. רבי נחמן אומר, במובן הזה אתה צריך לראות את הצדיק. במובן שלא משנה, אתה עזוב את כל השטויות שלך, לך תראה את הצדיק. במובן הזה. אוקיי? עכשיו, רבי נחמן אומר, אבל אף על פי כן, אתה עדיין אתה מתיירא מהגאווה ומהדברים בטלים. זה החשיבות של ישראל בעצם. גם קשור, נכון. עכשיו, הבחינה השנייה, רבי נחמן אומר, הבחינה השנייה, הצדקה שנותן לתלמיד חכם, שעל ידי זה ניצור במידות רעות על שני יסודות. מה זאת אומרת הצדקה? מה הכוונה הצדקה? אז הצדקה בפשיטות. הצדקה, קודם כל רבי נחמן בתקופתו התכוון לומר, הצדקה שאתה נותן, הכוונה זה שאתה לוקח כסף ונותן צדקה לצדיק, שהוא דיבר על עצמו לצור עניין, אבל עוד פעם, מצד המוש שנותן, הוא נותן לצדיק במובן של הוא חושב שהוא צדיק. זאת אומרת, אם בא מישהו לרבי נחמן נתן לו כסף, אז הוא בעצם נתן לו כסף כי הוא חשב שרבי נחמן צדיק, אז בעצם הוא נתן למען ערך. זאת אומרת, לא מהצד של רבי נחמן, מהצד של הנותן, הוא נתן למען ערך מסוים, אז אם אתה נותן למען ערך, אז זה מגדיל את הסיכוי לכך שאתה תתייחס לערך הזה ברצינות, ואז זה מגדיל את הסיכוי לכך שאתה גם תבין אותו, ואז זה מגדיל את הסיכוי לכך שאתה תהיה צדיק כמוהו. אבל המשמעות היותר עמוקה שם זה הצדקה שנותן על פני חכם, אז יש פה כמה משמעויות. אם צדקה... אתה מבטל לרצון מסוים בשביל לפנות מקום לרצון אחר. נכון, אם צדקה פירושו כסף,
הצדקה שנותן לנמיד חכם, הכוונה היא הכסף שאתה משקיע בלימוד של החוכמה. הצדקה שנותן לנמיד חכם שווה הכסף שאתה משקיע בלימוד של החוכמה. תבין? לתת צדקה לנמיד חכם, פירושו להשקיע כסף, הפשט זה להשקיע, לתת כסף לצדיק, העמוק יותר זה לקחת כסף ולהשקיע אותו בלמידה, והעמוק יותר זה להשקיע דברים שאתה כוסף אליהם למען הלימוד. מה זה להשקיע דברים שאתה כוסף אליהם? כסף במובן הרחב יותר, לא רק כסף, במובן שכוסף. כל מה שאתה רוצה אותו, כל מה שאתה נחשף אליו, כן. את התשוקות שלך תקריב למען הלימוד. ואם אתה רוצה יותר מזה, העמוק יותר, את הרצונות שלך תקריב למען הכלום. כי הצדיק הוא כלום, אז את הכיסופים שלך, את הרצונות שלך, תשמיד אותם, תקריב אותם למען הכלום. אוקיי? עכשיו, הבחינה השלישית, זה כשמתוודא וידוי דברים לפני תלמיד חכם, ושעל ידי זה התלמיד חכם מדריך אותו בדרך ישר לפי שורש נשמתו. יש לו פה עוד סיפור אחר. רבי נחמן אומר, כל פעם שאתה בא לתלמיד חכם ומספר לפניו כל ליבו, שאתה כאילו בא פתוח ואתה אומר את האמת בלי דאורים, בלי סיפורים, בלי קשקושים, אבל התועלת המרכזית שזה נותן לאדם שהוא עושה וידוי דברים, זה לא מול החכם, זה מול עצמו. שהוא מול עצמו מעיז לחשוב את מה שהוא לא רצה לחשוב קודם. אוקיי? והתלמיד חכם הוא בחינת משה, שהוא בחינת עין, שהתלמיד חכם הוא כלום, ועל ידי זה אתה נכלל באין סוף. עכשיו תסתכלו יפה מה כתוב פה, שתחזיר את המלכות לאין סוף, שהוא רצון שבכל הרצונות. תסתכלו, שתחזיר את המלכות לאין סוף, המלכות בגלות, אתה צריך להחזיר אותה לאין סוף. מה זה אין סוף? לאלוהים, לכלום. שהוא רצון שבכל הרצונות. רבי נחמן אומר, בכל הרצונות בעולם, מסתתר מאחורי רצון כלשהו. כאילו מאחורי כל הרצונות יש עוד רצון. זה כמו, למה אני רוצה? למה, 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 למה? זה בעצם בסוף להביא אותך למצע, לשאלה של למה בכלל דברים קורים. כי למה אני רוצה? אבל זה הייתה תירוע של דברים שקורים. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, רבי נחמן אומר, יש רצון אחד, אפשר לקחת את זה להמון עומקים. אבל בוא נלך למה שאנחנו דיברנו. יש רצון אחד שהוא מסתתר בכל הרצונות. רצון אחד שמסתתר בכל הרצונות. ואם אתה תגלה את הרצון שמסתתר מאחורי כל הרצונות, אז בעצם אתה החזרת את המלכות לשורשה, כי עכשיו הבנת מה באמת מניע אותך. לא אני הולך לשתות כי אני צמא, לא אני רוצה קולה כי זה טעים, לא, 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 לא. מה באמת יש מאחורה?